חוזרים לבית השם. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 054-5566-028 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר. שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 054-5566-028 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. חוזרים לבית השם. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 054-5566-028 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק.